כל הילדים נשארו בבית. לכולם יש חברות. רק פינוקיו משוטט בלילה ביער, כי גם פינוקיו רוצה אהבה. פינוקיו, חכה לי. קדימה, בלה, היא לא תחכה לנו הרבה זמן. אמרתי לה שאני אהיה שם 7:30. אני לא יודעת. כל העניין הזה עם פגישה עיוורת נשמע לי מאוד מסוכן. אל תדאגי, זאת בסך הכל פגישה עיוורת. אני לא חושבת שסבא צ'פטו היה מסכים לזה. צ'פטו יכול למצוץ לי את הביצים. פינוקיו, איך אתה מדבר? הנה, היא אמרה שהיא תפגוש אותי פה, בסוף השביל. הפעם תיתן לי לדבר, יא חמר. אין בעיה, יא רئיס. אהלן, שלום, שלום. מה שלומך הערב? אני בסדר, מי אתם? אני אמור לפגוש פה בחורה בשם ורד. כן, אנחנו חברים של ורד. כן, כן, חברים. ורד אמרה לנו לפגוש אותך פה, ולקחת אותך איתנו אליה הביתה. בוא, זה לא רחוק, זה פה בתוך היער. כן, כן, ביער. טוב, אם אתם באמת חברים של ורד, אז קדימה, בואו נלך. פינוקיו, אל תלך איתם, הם פלסטינאים. אוי, בלה, אולי תפסיקי לדאוג כל הזמן. הכל יהיה בסדר. קדימה, בואו נלך ליער. מה זה? מה קורה פה? תכיר, פינוקיו, זאת ורד. מה? זאת ורד? פינוקיו, היא תימניה, בוא נברח. אל תדאגי, ורד, אני רץ להביא עזרה. לא, אני נשבע. זה לא בגלל שאת תימניה. אני מאוד אוהב יופי מזרחי. פינוקיו, בוא נתחפף, עשית את הפדיחה שלך.